בואי נדבר רגע על המחיר, כי זה תפס את העין. וכאמור, את אומרת, יש מחיר השקה, 127 שקלים. 128 שקלים למזמינים באתר האינטרנט שלנו. 128 שקלים למזמינים באתר האינטרנט. אני ראיתי מחיר של 157 שקלים אולי אחרי זה. תשמעי, בילוי, שני הורים, שני ילדים, במחירים רגילים, יותר מ-600 שקל, יקר. קודם כל, לא מחיר זול, זה נכון. אני אגיד שני דברים. קודם כל, אפשר ללכת לגוש עציון, יש שם אומגה יותר קצרה. המחיר שם, לדעתי, סביב ה-100 שקלים. אז פה זה בירושלים, זה 128 שקלים. איכשהו, עלויות, ארדונה שאנחנו מכירים, אפשר להבין. אני אגיד שהאתרים של עיר דוד מציעים מגוון מאוד רחב של פעילויות. יש לנו פעילויות שהן בחינם. יש לנו קבלות שבת כל יום שישי בחווה בגיא, שלגמרי בחינם. יש לנו עכשיו פעילויות קיץ גם כן בחווה בגיא, במחיר של 20 שקלים לבן אדם, אפשר לבוא לשלוש שעות. רגע, נעזוב את האומגה בגוש עציון, אבל מה הסיבות למחיר יקר? האם זה באמת תקני הבטיחות המחמירים שהזכרת? האם זה חברות ביטוח שלא מסכימות לבטח מפני שזה נתפס כמשהו מסוכן? זאת אומרת, מה הסיבה? אז התשובה היא כל התשובות נכונות. עניין של ביטוחים שהם בארץ חוויות אקסטרים, יש להם ביטוחים מאוד מאוד מחמירים. יש פה עניין של עלויות באופן כללי של עסק שמייקרות את המוצר הזה. כן, זה לא מחיר זול, זה נכון, וכנראה שזוג עם חמישה ילדים, אני לא יודעת אם כל החמישה יכולים לגלוש, אבל בני נוער שכבר עצמאים והולכים ומטיילים, או זוג או האימהות בדרך כלל מפחדות קצת לגלוש, אבל האבות ככה קופצים עם הילדים, כן, זה מחיר אטרקטה שהיא באמת גם בסטנדרט שהוא בינלאומי. טוב,